מה זה פה 5 סנטימטרים מתחת להבטחה המתאה שלנו? משכנתה בטוחה, עם החזר חודשי יציב, גם כשהריבית משתנה. שינוי התקופה משפיע על סכום הריבית הכולל שישולם. מזרחי מציעים לכם לקנות בית עם הלוואה מאוד מאוד גדולה. בתמורה להלוואה המאוד מאוד גדולה, אתם תשלמו להם ריבית. אם הריבית של בנק ישראל תעלה, לא תצטרכו לשלם יותר, פשוט יפרסו לכם את התשלומים למשך יותר זמן. ותמורת השירות הזה, ייקחו מכם יותר כסף. אתם יודעים איך קוראים לזה שבנק נותן לכם לשלם לו פחות בכל חודש, אבל הרבה יותר כסף במצטבר? הלוואה. אז הפתרון של מזרחי, במקרה שההלוואה הענקית שלקחתם מהם קצת מעיקה עליכם, היא להוסיף לכם הלוואה נוספת באופן אוטומטי, שתעלה את המחיר של ההלוואה הענקית המקורית שלכם באופן אוטומטי. ואת כל זה עוטפים בפרסומת שאומרת, אנחנו סו עוזרים להגשים את החלום הישראלי. נמשיך יחד ונבנה את החלום הישראלי.